רוצה לשתף אתכם במסר שקיבלתי עכשיו. הבריאה תמיד מדברת איתנו בדרך שליחים, מדברת איתנו בסימנים, דרך שירים. והמשפט שאנחנו הכי שומעים בתקופה האחרונה זה כנסו למרחב מוגן. מה זה שומעים? שומעים את זה בלופים, בצעקות, באזעקות, עד שאנחנו נבין. ומה היינו צריכים להבין? מה המסר שהגיע עכשיו? בעצם הבריאה אומרת לנו, תיצרו מרחב מוגן בתוככם. תכינו, כנסו הביתה. תכינו את בית המקדש שלכם, את הבית הפיזי ואת הבית הפנימי. תמיד זה חיבור בין רוח לחומר. אז תכינו את בית המקדש שלכם. כנסו פנימה, תעשו סדר, תתעמקו בנפש, בעצמכם, בבית שלכם, תשמרו על האנרגיות שלכם. מה שקורה עכשיו, המסר שקיבלתי זה שהבריאה בסך הכל רוצה לעזור לנו להעלות את התדר. אנחנו לפני עלייה רוחנית מאוד מאוד משמעותית. אז הבריאה באה לעזור לנו. הם מדברים איתנו, אנחנו רק צריכים להבין. אז בשביל שנוכל לקבל את התדרים החדשים, אנחנו צריכים להכין את עצמנו. זה כל העניין. וברגע שנעשה את זה, לא נצטרך יותר את המלחמה. ויש את המשפט הזה שאומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה המשפט ששמעתי אחרי שהמסר הגיע. אז אני מאחלת לכולנו בשורות טובות, ותכינו את עצמכם. כי מפה יהיה רק טוב.